שלום לכם, היום נדבר על המצוד המודיעיני והמבצעי אחרי ראשי הזרוע הצבאית של חמאס ברצועת עזה. צה"ל הטיל השבוע כרוזים ברצועת עזה שמציעים פרס כספי של 200,000 דולר לכל מי שיעביר מידע לצה"ל ולשב"כ על ראשי הזרוע הצבאית של חמאס, יחיא סינואר, מוחמד דף ואיזדין חדד, מפקד חטיבת רפיח של הזרוע הצבאית של חמאס. אין זו הפעם הראשונה שצה"ל מטיל כרוזים כאלה. מאז תחילת המלחמה ברצועת עזה לפני כ-8 חודשים הוא עשה זאת כמה פעמים, אבל המחירון, התעריפון, השתנה. ב-14 בדצמבר שנה שעברה הפיץ צה"ל כרוזים ברצועה שבה נקראו התושבים להעביר מידע על מיקומם של ראשי חמאס ותמורה לסכום כסף נכבד. בין היתר הציע צה"ל פרס של 400 אלף דולר עבור מידע על מקום המסתור של יחיא סינואר. בקרוז שהופעה צה"ל הבטיח לשלם 300 אלף דולרים עבור מידע על מקומו של מוחמד סינואר, אחיו של יחיא סינואר ויד ימינו, ופרס נמוך יותר בשווי של 200 אלף דולר הבטיח צה"ל להעניק לכל מי שימסור מידע על מקומו של רפא סלאמה מחת חאן יונס מטעם הזרוע הצבאית, ועבור מקומו של מוחמד דף הבטיח צה"ל להעניק סכום של 100 אלף דולר בלבד. נראה כי מערכת הביטחון הישראלית עושה מאז השיבה באוקטובר מאמצים גדולים לאתר את ראשי הזרוע הצבאית של חמאס ולחסל אותם. מעבר למרדף אחריהם במנהרות ומקומות המסתור על פני הקרקע, בינתיים הייתה לשב"כ הצלחה אחת גדולה, והיא חיסולו של מרואן איסה, הרמטכ"ל של חמאס. ב-10 במרץ השנה הוא הסתתר במערך תת-קרקעי במחנה הפליטים נוסרת וחוסל בהתקפה של חיל האוויר. גורם ביטחוני בכיר אומר לי כי אסור לעמוד עם סטופר ביד, וכי הוא מבטיח כי כל ראשי הזרוע הצבאית של חמאס ברצועה יחוסלו בשלב כזה או אחר. השב"כ הציב זאת כמטרה בעדיפות עליונה, וזה רק עניין של זמן עד שהם יתגלו ברדאר המודיעיני. כמובן שאפשר להעריך שהשב"כ יוזם גם מבצעים מודיעיניים שונים כדי לאתר אותם או לחסל אותם, במקביל למאמצים לאתר את החטופים הישראלים שמוחזקים ברצועת עזה. גם במהלך האינתיפאדה השנייה לקח בין 3 שנים ל-5 שנים להגיע למחבלים בכירים ולחסל אותם, אולם השעון שלהם מתקתק מהרגע שבו נפלה החלטה לחסל אותם. עם זאת צריך לזכור כי חיסול ראש הזרוע הצבאית של חמאס איננו מחסל את מפלצת הטרור הגדולה של חמאס, ואת האידיאולוגיה שלה היא תמיד מצמיחה ראשים חדשים, לכן יש להקפיד על רציפות בחיסול של ראשי הטרור של חמאס, מה שנקרא כיסוח דשא, דבר שלא נעשה בשנים האחרונות בגלל החלטות של הדרג המדיני. למרות המלצות ראשי השב"כ, הדרג המדיני היה נתון בקונספציה והסתפק בחיסול ראשי הטרור של הג'יהאד האיסלאמי, לא של החמאס. הכרזת הפרסים הכספיים על ראשיהם של ראשי הטרור החמאסי היא מהלך נכון מבחינה פסיכולוגית ומבצעית. היא מוסיפה לראשי הזרוע הצבאית של חמאס תחושה של נרדפות, והם חושדים בכל אחד שנמצא בקרבתם כי הוא עלול להסגיר אותם עבור בצע כסף. היא גם תוקעת טריז בינם לבין הרחוב הפלסטיני. התעריפים הכספיים השונים על ראשיהם של בכירי הזרוע הצבאית של חמאס שמשתנים מדי פעם לפעם פוגעת ביוקרה האישית שלהם בעיני הרחוב הפלסטיני. מי מהם שסכום כספי יותר קטן מוקצה על ראשו נחשב לפחות חשוב ברחוב העזתי, ומיד מתחילות ספקולציות סביב הסיבה לכך. צריך להרבות בשימוש באמצעי הזה. איש מודיעין בכיר ששירת ברצועת עזה עשרות שנים אמר לי לפני כמה ימים שצריך לפתוח ברצועת עזה מלשינון טלפוני, שיהיה קו טלפון קבוע, מספר טלפון קבוע, מספר שידוע ברבים שאפשר להתקשר אליו ולמסור מידע על מחבלים בכירים של החמאס. הוא הוסיף ואמר, יש מלשינים רבים ברחוב העזתי וישראל צריכה לנצל זאת לטובתה. גם מדינות במערב משתמשות בשיטה הזאת של הקצאת פרסים כספיים על ראשיהם של רבי מחבלים מארגוני טרור שונים, אל-קאידה, דאעש, חמאס, הג'יהאד האיסלאמי, חיזבאללה ועוד. כמובן יש רשימה ארוכה למדינות המערב, יש גם רשימה שחורה של פעילי טרור, ומי שנכנס אליה מוטלות עליו גם סנקציות שונות, סנקציות כלכליות. בספטמבר 2015 ארצות הברית הכניסה לרשימה הזאת את יחיא סינואר, מוחמד דף ורוחי מושתהה, ראשי הזרוע הצבאית של חמאס ברצועה, ואחר כך גם הוכנס לאותה רשימה אסמאעיל הנייה, יושב ראש הלשכה המדינית של חמאס. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.